הסמיכות של יום הזיכרון ליום השואה, שזה לא רק יום של שואה אחת, אלא של שואות רבות שעברו עלינו במהלך ההיסטוריה, הוא נותן משמעות מבהילה. אני תמיד אומר לכל אדם שהוא בצבא, בין אם הוא חייל בשקם, שעושה טוסטים, ובין אם הוא מפקד סיירת מטכ"ל, כך או כך הוא חלק ממערך שאמור להציל אותנו מיד אויבינו. ומי אלה אויבינו? אלה המטורפים שנמצאים בסוריה, בלבנון, שאנחנו רואים מה הם עושים אחד לשני לאחיהם. תמיד אומר לי את זה אברהם סיני, זה שהתגייר, שבא מלבנון. הוא מדי פעם עוד מבקר שם. אבל אתה לא מבין איזה אכזריות יש שם עכשיו. אנחנו בכלל לא מכירים אותה, לא יודעים מה היא. אבל היא קיימת. מה קורה עכשיו עכשיו, ברגעים אלה בסוריה. איזה אכזריות יש שם של אסד וחייליו מול המורדים. מטורפת. אז הוא אומר לי, מה שהם עושים אחד לשני זה הקדמה למה שהם היו רוצים לעשות לכם. זה שעכשיו הם לא עושים את זה, זה כי יש חיילי צה"ל. יש שקימיסטים ויש מטכ"ל ויש חלדג ויש להקת הרבות הצבאית. כולם חלק מאותו מערך שמיועד לזה שלא יהיה פה שיעבוד מלכויות. וצריך לזכור את זה שזה פשוט לא נתפס. אומר לכם משהו, לי זה פשיטה זה פשיטה. אני אספר לכם סיפור ששנים אני מסתובב איתו, הוא אירוע נקודתי, אבל אירוע שמשליך על דברים אחרים. האירוע הנקודתי זה אירוע שהיה בשחרור צפת. פה בשחרור צפת היה מסירות נפש אינסופית של אלה שהגנו על צפת, ובזיין ניסן תפשין ח' הם מקבלים החלטה, כל תושבי העיר, לא להתפלות מפה, שזה על פניה נראית החלטה חסרת שום היגיון. אין לכם נשק, אין לכם כלים, אין לכם את האפשרות, אין לכם את העמדות, אין לכם את הידע. כמו שאמר הרב יעל, עד היום הכרתם את הרובה מהכיוון של הלא, לא מהכיוון של הקט, פתאום אתם מחזיקים אותו בקט, מה עושים איתו, איך מכוונים בכלל? אבל הם החליטו, בשלושה שבועות של קרב בניסי ניסים, בסירות נפש, אין כדוגמתה, הרבה הרוגים, הרבה פצועים, הרבה אנשים שבכלל לא ראו את צפת מחייהם, באו בלילה לעזור להם. דרך הוואדי, דרך נחל עמוד הם הגיעו. משלחת של 34 חיילים, לא 350, לא 450, פלמחניקים. לא יודע, מאה שמה אחד דתי. באו לפה, נכנסו לפה, חלק נהרגו פה, חלק נפצעו פה. ובראש חודש אייר, כל הערבים בורחים, תיפול להם את הפחד. לי פשיטה זה פשיטה. אין לי שום ספק. שכשהיהודים החליטו להישאר פה, הייתה להם רוח נבואה. הם לא יהודים טיפשים. יהודי צפת, יהודים חכמים תמיד. יהודי צפת ודאי חכמים. איזה חטאה מטופשת. ללכת כצאן לטבח, בעיניים פקוחות, אתה יכול ללכת, אתה נשאר פה. מה פתאום? אתה נלחם בתנאים לא תנאים. אבל ברור שרוח השם דיבר בם, כמו שדיבר בערבים, והערבים שברחו גם כן רוח השם דיבר בם, אותו רוח. אותו קול יצא מאת השם ליהודים, יצא מאת השם לערבים, אלה הבינות שלהם, אלה הבינות שלהם, וזה קרה. ודבר השם מתבצע בשטח במציאות. זה האירוע. אין שום הסבר אחר לאירוע שהיה פה בתשח.
לא היה פה, ולא היה מה שהיה בירושלים, ולא מה שהיה בכל מקום אחר. זה מה שקרה. וזוכה אדם שרוח השם מדבר בו, והבטחות השם מתקיימות דרכו. וזה פלא עצום. אספר לכם סיפור קטן, איך אמר הרב יעל, סיפור אישי שהוא כללי. השבוע מתקשר אליי הרב אבינר, אומר לי, הרב, מחר יהיה לך שני אורחים מקוריאה. ונמצאים אצלי, הוא מספר לי שהם כבר מקדים אותי לקראת הפגישה. ובאמת למחרת מגיעים אליי שני קוריאנים. זה לא סינים, זה קוריאנים, זה משהו דומה. והם באים ומספרים לי שהם תרגמו את ספר הנבואה לקוריאנית. הראו לי, זה נראה יותר סינית בסינית. הקוריאנית הזאתי. אני לא יודע איך קוראים את זה, מימין לשמאל, מלמעלה למטה, אין פשוט מושג, זה מין אותיות כאלה כמו שקל חדש כזה. קווים מעובבים, אתה לא מבין כלום. והם מספרים לי שהם פגשו אותי לפני הרבה מאוד שנים פה בצפת, עוד לפני שהם התגאו. לא יודע אם היו פה איזה סיור או משהו, פגשו אותי, אני זוכר את זה ככה במעומעם את הפגישה הזאת. אני זוכר אפילו איפה נפגשתי איתם, באבו אב זה היה. והסברתי להם מה זה עם ישראל. והם היו אז נוצרים. הם סיפרו לי השבוע שכמה שהם, כל כך הרבה הם למדו על נצרות בקוריאה, דרום קוריאה, מעולם לא דיברו איתם על קיבוץ גלויות. ואז הם פתחו את הספרים ומצאו שכמעט אין מקום בתנ"ך שלא מדבר על קיבוץ גלויות. הוא אומר, אנחנו רואים שזה קורה? הוא אומר, אנחנו באים לאיזה כנס בארץ ישראל, אחד בלונדיני, אחד שחור, אחד מקורזל, אחד זה, כל אחד צבע אחר. אני אומר, אתם אצלנו בקוריאה כולם ככה. איך זה אצלכם? אחד ככה, אחד ככה, אחד ככה. אבל פה אנשים מ-102 מדינות. אז הוא אומר, הגענו למסקנה שהשם מנהל את העולם. אז אחד להתגייר. ולגלות ל-50 מיליון קוריאנים בדרום קוריאה שהשם מנהל את העולם. אז זה סיפור אישי, כי הם ביקשו ממני אישור לקחת את הספר הזה, לתרגם אותו לקוריאנית. אישרתי להם. דיבידנדים נחלק אחר כך בינינו. 50 מיליון ספרים, חבר'ה. כל אחד גם מקנה ספר בדוד הסיני שלו. בעזר השם. אבל זה דבר השם שמתגלה את דרכנו. זה אותו דבר השם שפועם באותם יהודים מצפת, ובאותם יהודים מירושלים, ובאותם יהודים בחיפה, ובגדרה, וביד מרדכי. זה אותו כוח אלוקי שפועם בכל חייל, זה כוח אלוקי, רוח השם דיבר בי. כי בך ערוץ דוד, ולא היה דלג שום, זה כוח אלוקי בתוכי. זה אותו כוח אלוקי שפועל בתוך אברהם אבינו, שהוא רודף אחרי ארבעת המלאכים. כי אני השם אלוהיך מחזיק ימיניך. אני אצלך, אני מחזיק את ימיניך. האומר לך אל תורה, אל תראה, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב, מתי ישראל, אני עזרתיך נאום השם. וגואלך קדוש ישראל, הנה שמתיך כמורג חרוץ, חדש, בעל פיפיות. תדעו שרים ותדוק, וגבעות כמות סטסים. כוח השם. נגלה בנו. פרש הקוראה נאמן לקופצים מאורון. פרש הערבים בורחים. פרש יש פה ברכה פלאית. זה מה שקורה בימים האלה. לכל החיילים האלה שהם מוסרים נפש, הם מוסרים נפש
כדי שדבר השם יתגלה בעולם. זה ממש קידוש השם. וזה קורה קידוש השם. זה בפועל קורה. העולם רואה. העולם רואה. הוא עוד לא לגמרי פקח את העיניים, אבל הוא הולך ופוקח אותם יותר ויותר מיום ליום. אינו דומה היחס של העולם לעם ישראל לפני שנה למה שהשנה. לפני 50 שנה למה שהשנה. לפני 100, לפני 80 שנה מהשואה למה שעכשיו. אז אפילו האמריקאים לא הסתכלו עלינו. הרי זה דבר כל כך מעליב, יותר ממעליב אפילו, שהאמריקאים לא תרחו, לא תרחו בכלל. הטייסים האמריקאים תרחו בדרך חזרה ממשימת הפצצה בגרמניה, להוריד פצצה אחת שנשארה להם במטוס על אושוויץ. לא תרחו. כבר חזרת להם פצצות. מיותרות. איטלת, קיבלת 10, איטלת 8, שאמרו לך 2. תגוד אחד פה בדרך, אתה כבר עבר מעל אושוויץ, תוריד. איפה? נשיא ארצות הברית, התחיינו לפניו היהודים האמריקאים. לא, מה? אבק אדם. זה היחס ליהודים היה בעולם, גם באמריקה. אבק אדם. היינו האומה המושפלת ביותר עלי אדמות, לפני 80 שנה. והיום התהפך המצב. בזכות מה? בזכות שם השם נקרא עליך. ושם השם נקרא עליך, אומר האריזל, זה בא בכוח מסירות נפש. אז מסירות נפש, כמובן, מסירות נפש, האדם יוצא מהמחסה ומסדר מול הכדורים, עובר את קו הגבול ללבנון או לעזה או לכל מקום אחר, נכנס לג'נין, נכנס לשכם, זה המסירות נפש הכיפשוטו, הכי כיפשוטו. ויש מסירות נפש שאתה לא קם מהכיסא 4 שעות ללמוד את הגמרא שלך. או לקום בנץ, או לטבול במים קרים, או לא לומר לשון הרע, או לא להסתכל איפה שאסור להסתכל, זה גם מסירות נפש. ואומר הרי, המסירות נפש, זה מה שהם גדפין דשכינתה. הם אלה שמקימים את כנסת ישראל מהפרה. הם אלה שעליהם נאמר, התנערים מהפר קומי. מה שמקים את כנסת ישראל מהפרה, זה המסירות נפש. זה המסירות נפש של רבי יוסף קארו, שעלה לצפת. שזה ממש מסירות נפש. אני לא יודע כמה אנשים מבינים איזה מסירות נפש זה. זה לא רק לעזוב מקומות של יהודים, לבוא למקום, שממה, מה הייתה צפת יותר מעניין? שממה. מה היה פה? כלום. מי היה פה? אף אחד. מי יעזור אחרי שאתה צריך עזרה? אין מי שיעזור. אף אחד לא נמצא פה. אין פה את מי לשאול שאלות בהלכה. אין פה עם מי לדבר בכלל. הכי שממה, הכי ביצה, הכי קדחת. ושלטון גם כן עוין. הוא בא לפה, בתוך אמונה. רוח השם דיבר בי. כפשוטו, כמו שאנחנו מכירים. והארי, רוח השם דיבר בי. והרמק וכל חבריהם, רוח השם דיבר בי. הם מבינים. זה מסירות נפש, זה היה מהלך של מסירות נפש. לא טיול של סוכנות. הם עשו מסירות נפש. כל הדורות שאחריהם עשו מסירות נפש. מי שקורא את התיאורים של רבי מנחם מנדל מויטבס, זה מסירות נפש. את התיאורים של אור החיים, זה מסירות נפש. את התיאורים של הרב שקלוב, זה מסירות נפש. מסירות נפש לגאולה. והמסירות נפש הזאת עשתה את הפעולה שלה. אנחנו פה היום. אנחנו פה נמצאים על גב אנשים שמסרו נפש. יושבים פה בחדר ממוזג.
עם רבנים שמאירי הפנים. ותורה שמאירי הפנים וכיסאות מרופדים. כן? חלקם לפחות. וארוחת בוקר, הכי טובה שבעולם. כי היו דורות של מסירות נפש שבזכותם אנחנו פה. היו דמים שנשפכו שבזכותם אנחנו פה. נדע להעריך כל שנייה מחיינו, כל רגע, כל יום, כל תפילה, כל דף גמרא. כי הם כולם בנויים על דם, בדמי חיי. כולם בנויים על הקרבה. אבל כולם גם בנויים על רוח השם דיבר בי. אני זוכר שהרב צבי זכרונו לברכה היה אומר על רוח השם דיבר בי, זה יכול להיות גם כן בקרב המצרים שנסים לקראת ים סוף, כי זה התוכנית האלוקית, אז פתאום בא להם חשק לרוץ לתוך הים. גם בערבים שבורחים מפה, שגם רוח השם דיבר בי, גם בתלמידי חכמים שמבינים מה שקורה, קשובים, גם בארצל שקשוב, גם בבן גוריון שקשוב, גם שם מתגלה רוח השם דיבר בי. גם בעצים שפתאום מתחילים לפרוח, כי רוח השם דיבר בי. ובאדמה שפתאום תתפרה בעין יפה, כי זה רוח השם דיבר בי. ובעננים שפעם לא היו ופתאום יש. ובגשם שלא היה ופתאום יש. רוח השם מדבר במציאות. וצריך רק להיות קשור. אז הרעננו הצייר לפני השם כי בא לשפוט את הארץ. המציאות כולה, כמו שביציאת מצרים, גם הצפרדעים חלק מהעניין, וגם הכלבים חלק מהעניין, וגם הרבה והחמורים, ומי לא. כולם חלק מהעניין, רוח השם דיבר, אז למה לא? אז כן, אז גם הרוח. גם הרוח וגם השמש והירח, הכל. וגם היום זה הכל. פשוט זה הכל. אנחנו נמצאים בדור כזה, דור מאוד מופלא, דור מאוד פלא, דור מאוד קדוש, דור מאוד עליון, דור שניסה על גבי אלפי אלפי אנשים של מסירות נפש. צריך לזכור את זה. כל מי שנמצא עכשיו בארץ ישראל, יהודי, זה דורות של מסירות נפש. לשמור על היהדות, לשמור על התורה, לשמור על עם ישראל, זה לא פשוט. בכלל לא פשוט. בכלל לא פשוט. הייתי עכשיו לפני פסח בצרפת ואיטליה. דיברתי עם יהודים שהיו לארץ ישראל. אז זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. זה פשוט לא יאומן. אתה מה מדבר עם יהודי? אני אומר לו, בוא לארץ ישראל, מה אתה עושה פה במילאנו? אומר, טוב לי פה, מה הבא, יש לי פה דף יומי, ויש לי פה בית ספר, ויש לי בית כנסת יפה, והרב נותן דרשות יפות. אשכרה. אני אומר לו, אחי, אתה לא מבין שזה... הנכד שלך יהיה גוי! הנכד שלך יהיה גוי! אתה מבין? למה אתה אומר ככה, כבוד הרב? אני אומר ככה כי זה המספרים, ככה מדברים, מה לעשות? 64% בעלות, אז מה שאני הולכת שלך יהיה גוי? חתן עם גויה. מה תעשה אז? כלום, לא לך מה לעשות. אתה היום בהכנה שלך גורם שאני... אבל לבוא לי בארץ ישראל יש את בנט. בנט, בנט בא, בנט הולך, מה זה קשור? זה הבעיה שלך, בנט. אתה רואה בעיה נקודתית ואתה לא מבין שיש פה מהלך כללי, אבל אני אומר לכם, החי וראי, יש שם היהודים שיושבים, לא רק שיושבים, עשו התרמה לבנות בכנסת חדש. אתם לא שומעים את דבר השם? אתם לא שומעים את דבר השם? אתה לא שומע את דבר השם? אתם יודעים שהם כן שומעים? הם שומעים את דבר השם. דבר איתו בגדול, הוא שומע את דבר השם. אבל הנוחות הרגעית שלו תוקעת אותו שם.
חצילים, קישויים, בצלים שומעים. מאוד מזכיר את חטא בנות מדיין. את חטא בנות מדיין. הולך אדם לקנות איזה בגד, הוא רואה איזה מדיינית. צעירה יותר מאשתו, יפה יותר מאשתו, הבוסם שלה יותר מריח טוב משל אשתו. אומרת לו, אין בעיה, אני איתך, רק תדליק פה את הגפרור הזה, לקטורת, לפאור הזה. שטיות, תדליק גפרור. בא לו עכשיו. אבל באותו רגע הוא מתנתק מעם ישראל לדורותיו, גמרנו, חלאס, נגמר הסיפור. יהיה לך ילדים גויים, מדיינים, מואבים, עמונים, אכזרים. אבל באותו רגע זה מה שבא לו. אז גם משה לא סופרים אותו. וגם את אהרון לא סופרים אותו. כי יש לו הנאה רגעית. שהיא מסמת את עיניו לראות את התמונה הכוללת. למה אני מזכיר את זה? כי אמר לי אח שלי עמד על מורנו. שם המתו 24,000. היום יש לנו 24,000 חללים. 24-68. ולזה, לעומת זה. 24,000 חללים, 68. מה זה? על מה 24,000 מתו? כדי שיהיה זהות יהודית. גם אם הוא לא שומר שבת בדיוק. על מה הוא נאבק? שתהיה מדינת ישראל. שפה לא מתבוללים, כמו שבצרפת. שפה יש לו קיום יהודי כעם ולא כפרטים במילאנו. שפה המסירות אף לכללית גוברת על הנוחות הרגעית, כי כל מי שעלה לפה ויתר על משהו רגעי, נוח, עבודה, כבוד, פרנסה, עלה. אני מכיר כאלה אישית. ויתרו על הרגעי למען כלל ישראל. זה כל חייל שנהרג. כל חייל יכול להוציא גימלים ולא לצאת למלחמה. והוא לא הוציא גימלים למען עם ישראל. שזה למען שם השם בעולם. גם הוא לא יודע קורא זה בשם המפורש, זה הפירוש. הוא אומר לי, זה תיקון של זה. כמו שזה תיקון של 24,000 תלמידי רבי עקיבא. שהעובדה שהם לא ידעו להיות כאיש אחד בלב אחד, קרתה את הניצן האחרון לפני גלות של 2000 שנה. היה בר כוכבא ידע לנצח את הרומאים. ידע איך מנצחים את הרומאים. הכיר את הסוד, יש לו את הנוסחה, יודע איך לנצח את הרומאים. מה אין? גיבוש. מה אין? מסירות. מה אין? אחדות. אי אפשר לחבר אותם. אתה לא יכול לחבר אותם, אתה לא יכול לנצח את הרומאים. אתה יכול לנצח אותם בקרב 1, 2, 3. לאורך ימים נכשלת. התפוררות פנימית. זה החריב את הבית, ה-24,000 ההם, וה-24,000 האלה בונים את הבית. ה-24,000 של בנות מדיין יוכלו לפרק את בת ישראל. אם לא פנחס. וה-24,000 האלה, מי הצלים את בית ישראל? כה אמר מורנו. מורנו ורבן. אני אמר בשמו. אבל נחזור לעניינו עכשיו. בסוף כל הסיפור פה הוא רוח השם דיבר בי. יש פה מהלך אלוקי. אפילו אנחנו חיילים שלו או לא חיילים שלו. אנחנו חלק ממנו, כמה חלק ממנו, כמה בתובנה שזה זה, זה השאלה. זה לא השאלה, זה התשובה, אנחנו פה. אנחנו פה, אני אומר לכם, אחי וריי,
חצי מהעם שעדיין לא פה. אנחנו כבר היום אומרים, אנחנו 49% פה. את המספרים האחרונים. 49% פה, 51% שם. כל אחד שעולה, יכול לתת את הכף. כן? מה? אנחנו, זה כמה דורות חיכו, אלפיים שלא חיכו לרגע הזה. לאחד שיתה את הכף. העולם חציו חייב, חציו זכאי, עשה מעשה, הכריע את כל העולם כולו לכף זכות, הנה אנחנו הגענו לשנה הזאת. שנת ה-74, 75 לנפסה. אבל באמת, כדי שזה יקרה, זה בסוף מודעות. ככל שאנחנו נהיה יותר במודעות, יותר נרים את ה... נרים בכוח קולך. נרים בכוח קולך, כל אחד מאיתנו. יתקח את התורה שיש לנו פה. ירים בכוח קולך, יקרא בשם השם, יקרא לילד בשמו, לתופעה בשמה. יאמר אותה בעוז, בגבורה, בהדר. נזכה באמת לנחמו נחמו עמי. יהיה רצון שנזכה לראות עין בעין במהרה בימינו אמן. אמן.